לשם חוד קודשת ראש חלקי. ברשות כבוד עמיתי, הרב הגאון, הרב שלמה סוויסה, חבר לשכת הרבנות, רב השכונות, ראש הכולל, כבוד ידידי הרב דוד עובדיה, חברי הכולל שנמצאים כאן, שהם לומדים כל יום, ואיתנו משתתף היקר ואלי ברגע שיפרו וחיו יצחק משעלי, כבוד התלמידי החכמים הנמצאים כאן במקום, כבוד הציבור היקר והנכבד, אנשי בית הכנסת שמתפללים ואורחים נכבדים והנשים הצדקניות וכבוד חתן הערב שהוא ידידינו היקר רב פעלים לתורה ולתעודה בן יהוד רינדג, השם ישמרו וחיו. מוריי ורבותיי, אנחנו באימה ויראה עומדים כאן בבית הכנסת, ואני זוכר את בית הכנסת הישן לפני שנכנסו שנחרב. היו שמה, קידשו אותו כל אלה שנפלטו וזכו וניצלו מהשואה, הם שקידשו את בית הכנסת הזה. לכן יש לו זכות גדולה מאוד, זכות גדולה מאוד. כתוב, זה היום עשה על שם נגילה ונצמחה בו. ראיתי בספרו של בן עובדיה הודיה, אומר מה זה עשה? הקדוש ברוך הוא בורי ימים לא עשה. ברשות ידידינו המנחי היקר וטוב טעם ודעת, רבי יהודה גורלי, שמשמרו וחיו. מה זה עשה? אומר שזה היום עשה השם נגילה ונצמחה בו, לא נאמר רק על יום טוב, לא. נאמר על כל מסיבה של שמחה, בכל אירוע של שמחה, שהוא היה באותו היום, הקדוש ברוך הוא ברא אותו היום לאותה שמחה. ולכן הקדוש ברוך הוא ברא היום הזה לשמחה של חנוכת בית הכנסת. זה דבר נפלא. זה דבר שהוא חשוב מאוד, אבל צריך לשבח ולהלל באמת ובאמונה. תמיד אני אומר לו, הוא ברוך השם אחד מהבית מדרש שלנו, ואני אומר לו שלא ליהו, לא היה לו מקלט ולא בית כנסת. הוא ממש במסירות נפש אסף את המניין, הביא את ההבדלים שלו, השם ישמרו וחיים, והגיע אדם שהוא עושה מצווה, מדליק נר יש לו אור לכמה מטרים, זה מה שיש. אבל הטוב ודרך חיים. דרך חיים, איך לחיות ביחד, איך לאהוב אחד על שני, איך לחיות בעולם הזה, זה העיקר. תוכחות מוסר, כל דבר ודבר אדם צריך לקחת ממנו מוסר השכל. כל עניין ועניין מוסר השכל. וכן אמר בחנוכה שאנחנו מדליקים נר
ושמן זה שני דברים. השמן מעיד על המצוות המעשיות שאנחנו עושים. שמירת שבת, טהרת משפחה, כשרות השולחן, כל הדברים האלה. והנר, האור, הוא רומז לתורה. ומכיוון שאנחנו מדברים על תוכחות מוסר, רבותיי היקרים, תשמעו מוסר של בית הכנסת, בית המקדש מעט שאנחנו עומדים. את התוכחה הזאת אמר אותה יעקב אבינו כאשר חזר למקום המקדש ותיקן תפילת ערבית וישן שמה. מה אמר? ויקץ משנתו ויאמר אכן איש השם במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. הוא ישן במקום הזה ואומר אוי ואבוי, אני לא ידעתי שהקדוש ברוך הוא נמצא כאן במקום הזה. אם הייתי יודע לא הייתי יושב. אבל אכן איש השם במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. אומר יעקב, מנורה המקום הזה. אתה צריך לדעת כללים של בית הכנסת. הכללים של בית הכנסת. בית הכנסת, כולנו ביחד, אותו דבר. רב, חכם, הוא האדם שהוא יודע להתפלל, שאנחנו מוסרים אותו לתפילה, כולם שווים לפני הקדוש ברוך הוא. אין אף אחד למעלה מהשני. כי בית הכנסת כולנו ביחד. אבל צריך לדעת כללים. לדעת שבית הכנסת נמצא בו הקדוש ברוך הוא. הוא נמצא, הקדוש ברוך הוא איתנו, ואליו אנחנו מתפללים. ולפניו אנחנו קוראים. ולכן יעקב אבינו נותן לנו מוסר גדול. אתה נכנס לבית הכנסת. אם אתה אומר מה נורא המקום הזה? המקום הזה הוא קדוש. קדוש מקודש. אז זה ישעלה מורא השם. מה שאני רואה לפני הקדוש ברוך הוא. כי אני יודע שכאן נמצא הקדוש ברוך הוא. ואם אתה יודע מה יש, אם אתה עושה נורא בית הכנסת, ואתה אומר מה נורא המקום הזה, זה מתקבל. שתיבנה בית המקדש ברבי אבינו. בכל הדברים האלה אנחנו מתפללים בתפילה שלנו. אם אנחנו יודעים שאנחנו הקדוש ברוך הוא איתנו, לא נדבר בבית הכנסת, לא נדבר דברי חול. נתפלל לראש ועד סוף בשתיקה אחת, אז זה שער השמיים. התפילה של האדם היא עולה למעלה. ולכן זה הדבר החשוב ביותר, שאדם ידע שבית הכנסת הוא לתפילה, לא לדבר ולא לעשות דברים שהם לא בסדר בבית הכנסת. זה הדבר החשוב שאדם צריך לדעת, זה המוסר, זה תוכחות מוסר שאנחנו לוקחים מזה. על כל פנים בנושא הזה של ימי החנוכה אנחנו רואים, מקצר דבריי כי יש עוד תלמידי חכמים שידברו, והעיקר למה אנחנו מדברים כאן דברי תורה ולא למטה, כדי לקדש את בית הכנסת. אתם יודעים שאנחנו בירכנו על המזוזה, ובבית המדרש יכולים לאכול, בבית הכנסת לא יכולים לאכול. אם אתם מחזירים פה גם את מדרש וגם את הכנסת, זה הדבר החשוב ביותר. כשאומרים הלכה, שלומדים תורה בבית הכנסת, אז יכולים לאכול.
ולכן אנחנו בירכנו על המזוזה. המזוזה בבית הכנסת לא מברכים עליה, כי לא אוכלים ולא עושים שום דבר. אבל אם מחזירים אותה בית המדרש, גם פה יהיו גם שיעורים בבית המדרש, לפעמים גם יאכלו פה, אנחנו שותים הנה, אנחנו שותים כאן. דבר חשוב מאוד. האור הזה של החנוכה הוא מחזיר הרבה אנשים חזרו בתשובה על ידי הנרות של החנוכה. הנרות הללו קודשים, ואין לנו רשות להשתמש בהם. הנרות הם בדרך כלל, האור, הנר, אנחנו משתמשים בו לקרוא, לעשות מלאכה, לעשות דברים, אבל האלה הם קודש. כלומר, דבר שהוא לא יכול להיות שאנחנו לא נסתכל בזה. ולכן עושים את השמש, שאם במקרה אנחנו רצינו לראות או משהו כזה, אז אנחנו מסתמכים על השמש, שהיא שמש שהוא מראה לנו את החושך שיש. ולכן המצווה של חנוכה, שקבעו חכמים, שפתיים, המזוזה מימין והחנוכה משמאל, כשידם יוצא עם טלית קטן, אז היא, והחוט המשולש לא מבהיר ילדים. לא מעוטר בשלושה דברים, וגם בימין וגם בשמאל. ראיתי שהגמרא אומרת שהמצוות יסובבים אותו. המזוזה מימין והמצווה של חנוכה משמאל, הבית, זה הדבר החשוב. גם היום, אם אדם לא מדליק, שלא ידליק בפתח הבית. פתח הבית משמאל, שתהיה המזוזה, אומרים, ראיתי בשם גאון אחד שאומר ככה למה, אמנם הגמרא אומרת, הפירוש הפשט, שהיא מסובבים במצוות, אבל גאון אחד אמר, המזוזה מרמזת לאדם שהוא נכנס לבית, שיראה שהבית שלו קדוש, יהודי, קדוש, קדושה. המזוזה היא שומרת על הבית. ובחוץ שומרת אותנו מהבית, וגם שומרת כשהוא רואה האדם שבקשר נגדי תמיד יהיה בסדר עם הקדוש ברוך הוא. והאור של החנוכה הוא מפיץ אור בחוץ. מפיץ אור בחוץ, שהאדם גם כן צריך להסתכל בחוץ. להסתכל עם האנשים, מה צריכים להיות. זהו זה שאנחנו עושים את המצווה הגדולה הזאת של החנוכה. ברוך השם, אנחנו נמצאים בחנוכת הבית. יהי רצון שתשרי השכינה במקום הזה, ונועם עלינו ועשה לכולנו. אני גם מברך את ידידי היקר וידידי שזכה הערב לחנוך את בית הכנסת. בימים מועטים, חודשים, מתי שדיברנו, זה היה לפני כמה חודשים. וגם אני מברך את ידידי בציון לבח, שהשם ישלחו רפואה שלמה, שיהודי פשוט עשה מעשים כבירים, עשה מעשים גדולים, שהקדוש ברוך הוא יעזור לו בעזרת השם. נתפלל כולנו ביחד, שנזכה לגאולה שלמה ונזכה לדבר חשוב, משרתים לבטח וארצכם. חזרנו לאדמה הזאת, נשב לבטח עליה, הקדוש ברוך הוא יסתכל על כל הצרות שעוברים עם ישראל ויגאל אותנו בעזרת השם. תהיו ברוכים.